tell her every day. Yeah, I know when I compliment her she won't believe me, and it's so sad to think that she don't see what I see. טוב, אז אם אתם רוצים להכין ברכה ממש מושקעת שנראית כאילו עבדתם עליה מלא זמן ובסופו של דבר העבודה עליה היא לא קשה, אז בואו נתחיל. זה קלות, גם לא צריך יותר מדי. כל מה שיש לכם בבית אתם יכולים להדביק לברכה וזה נראה מעולה. אז את הגבעול שלה עשיתי משני מקלות ארטיק שהדבקתי אותם אחד לשני בדבק חם. גזרתי שני עלים ירוקים קטנים מסול, אפשר לגזור את זה מכל דבר, ובחרתי את הדף בסיס שלי, הדף שעליו אני עושה בעצם את הברכה, את הפרח. אני בחרתי בוורוד, כמובן שאתם יכולים לבחור כל צבע, זה לא משנה מה שיותר מתאים לבעלה שאתם עושים. הדבר הראשון שאני עושה זה חותכת את הדף בסיס שלי לריבוע 20 על 20 סנטימטר על 20 סנטימטר. Sad to think that she don't see what I see, but every time she asks me do I look okay, I say when I see your face. אני לוקחת את הריבוע שלי ומקפלת אותו פעם אחת לאורך, עוד קיפול, ושימו לב, מרובע באמצע, עוד קיפול. שימו לב שהקיפול יש אני שמה לב שזה הצד הפתוח, שהצד הפתוח הוא הלמעלה של הלב שלי, ואני מציירת איזה לב שבא לי, באיזה גודל שאני רוצה. לי יש טריק שאני עושה חצי לב, מקפלת וגוזרת. הגזירה הזאת היא קצת קשה כי אני גוזרת את כולם ביחד. מי שזה קשה לו, שיגזור את זה פתוח. עכשיו מה שאני עושה, אני לוקחת את הפרח שלי, את שני הלבבות האלה מכניסה פנימה, ואת הלבבות האלה אני מוציאה. שימו לב, מכניסה פנימה, אני אפתח את הלב, הוא יראה ככה. אוקיי, הכנתי את הבסיס. מה שאני עושה עכשיו, יש לי שטח חיצוני ושטח פנימי. בחוץ אני אוהבת לשים כל מיני דפים דקורטיביים או טיפות מתנה. זה הזמן להוציא מהבוילם את כל הטיפות מתנה ששמרתם בחייכם. שתי לבבות. שימו לב, אני אוהבת שהלב לא מסתיר את כל הברכה, את כל הנייר. אני אוהבת שיש לי קו מתאר ורוד של הנייר בסיס שלי. אז בעצם מה שאני עושה, אני לוקחת את הלב ומקטינה אותו, מורידה לו פס. אני משתדלת שהפס יהיה שווה לכל האורך, זה לא חובה, זה לא מאוד שמים לב לזה. אוקיי, אני בחרתי לעשות אותם שונים, אפשר לעשות עם אותו דף, אפשר לקחת דף אחד שיחסה את הכל, ואז לקפל אותו, תמונה אחת של אנשים, של לבבות, זה לא מאוד משנה. אוקיי, מה שאני אעשה בסוף זה אני אקח טוליפ ואני אעשה פה קווי מתאר עם טוליפ לבן, עם צבע טוליפ לבן מסביב. זה הצד החיצוני של הברכה. הצד הפנימי של הברכה זה פה אתם יכולים לעשות מה שאתם רק רוצים. אפשר לקחת גם פה לבבות בצבעים שונים ולהדביק ולעשות את הברכה הזאת צבעונית מבפנים. אפשר לקחת תמונה שלי ושל מי שאני עשיתי עבורו את הברכה, לשים באמצע ולרשום את הברכה שלי מסביב. כל מה שיש לכם בבית אמור להיכנס לחלק הזה. אם זה
מדבקות, כוכבי סול, פונפונים, נוצות, עיניים זזות, אפשר לעשות איזה משהו מצחיק עם עיניים זזות, מה שיפה, זה מישהו שמסתכל עליי מבפנים. נצנצים, צבעי טוליפ, מדבקות נוצצות. יש לנו סרטון נוסף ביוטיוב שבו אני מראה איך מכינים לבבות ממנקי מקטרות. מנקי מקטרות זה דבר שאני יכולה לקנות בכל חנות יצירה וזה מגניב. אז אפשר להדביק את הלבבות ממנקי מקטרות על הברכה. אל תדאגו, אחר כך סוגרים את זה עם סרט, זה נסגר גם כשיש על זה דברים. אפשר להדביק את זה, אם זה לא נדבק אז עם דבק חם, זה בשניות נדבק. מדבקות בכל הצורות וכל המינים. קרפים, אם יש לכם להוציא מתוך הברכה קרפים. תשתגעו עם הדמיון, תיצרו, תהנו. אתם מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק שלנו, טינטין אירועים והפקות, ולראות רעיונות נוספים ליצירות עם הילדים, לפעילויות, וכמובן חפשו אותנו ביוטיוב. אהבתם? תעשו לייק, תשתפו עם חברים שלכם, ותמשיכו לצפות בנו. תודה רבה. There's not a thing